עוברים לוועדת פגסוס, למרות הניסיונות המאוד בוטים של הפרקליטות ועוד ועוד גורמים חיצוניים פשוט לקבור ולחסל את הוועדה, בגץ מחליט בשלב זה לבקש מהפרקליטות עוד נתונים על הניסיונות הדבקה שזה יותר מאלף. בוקר טוב לפיני פישלר, עורך הדין פיני פישלר. בוקר טוב, בעצם בגץ גם מבקש את החומרים של ועדת מררי. נכון, החלק החסוי נדמה לי כאן, כן. ואם אתה שואל אותי, אפשר בהחלט לראות שבגץ כבר מריח שמנסים קצת להסתיר בלשון המתה, אולי קצת למרוח גם בלשון המתה, ואני רוצה עוד להוסיף משהו. לי חשוב מאוד לשמור על כבוד השופט דרורי ושמו הטוב, ואתה יודע שמנסים בכל דרך באמצעות ההליך הזה לפגוע בכבוד השופט דרורי ובוועדה כולה, והדבר הזה בפני עצמו הוא חמור. זה דבר אחד, אי אפשר לא להגיד אותו. הדבר השני, כשאתה אמרת עכשיו ועדת פגסוס, אז אני מעביר אותך עכשיו לאמריקה, ואני מזכיר לכם את אוריקן מילטון בדרגה 5, וכל פרשת פגסוס היא אוריקן מילטון בדרגה 10. ולכן כל ציפוף השורות, ולכן כל הניסיון של פרקליטות המדינה, היועצת המשפטית לממשלה, שאני שומר על כבודה, וכולם לקבור את הפרשה החמורה הזאת, קבורת חמור. למה אני אומר את הדברים האלה? כי אתם רואים עכשיו, בדוגמאות האחרונות, למשל, תהליך האזרחי של אמילי מורן סגל, בת הזוג של צבי גנטלמן. הרי ברור לכם מהדוגמה הזו שאפשר לשבת על המדוכה רק בתיק הזה בוועדת פגסוס 10 ימים. למה? מי נתן את ההוראה? מי מילא את הצו? מי חתם על הצו? מה ידע השופט לפני שחתם על הצו? מה היה הקשר שלה עם בכלל לפרשה הזו? מה נשאב? מה לא נשאב? רק בתיק הזה אתם צריכים 10 דיונים, ואני אומר לך שבדמיון החולני שלי, שאתה תשמע את העדים שיגיעו, כל אחד יגיד לא יודע, לא זוכר, זה לא אני, זה ההוא. רק בתיק הזה. עכשיו קחו בחשבון את כל, וברור לכם שההליך הזה לא נוגע בכלל בהליך פלילי, כלומר יועץ המשפטית לממשלה לא יכולה לבוא ולהגיד בטענות, רבותיי, אסור לגעת בהליך פלילי, זה הליך אזרחי. הדבר הזה חמור מכיוון שהיא לא קשורה לפרשה. אז ברור לכם שזו המטלה. עכשיו תראו, הפרשה הזו שעד היום אנחנו לא יודעים אם זה 1,080, 2,000 צווים, יש לי תחושה זה הרבה יותר. למה אני אומר את זה? כי צריך ללכת לאחור עד ימי יוחנן דנינו, נדמה לי שבתקופה שלו, אפילו של דודי כהן לפניו כשרכשו את זה, ואני אומר לכם שטיק, טיק, טיק, טיק צריך לעבור, לבחון, לראות, ואחרי ככלות הכל, מה נעשה בכל החומרים האלה, אילו ידיים הם עברו, מה קרה לאנשי המודיעין לפני שזה עבר לחדר החקירות, כל הטריקים והשטיקים והסקנות שהלכו בפוסדור הלוך הזו, כל זה תוצרים של הפגסוס, ועוד לא דיברנו על פתיחת מצלמות נפח ועל הקלטות נפח בחדרי חדרים, בחדרי המיטות וכיוצא בזה. עכשיו תראו רבותיי, פיני, העובדה שמבקשים אבל את הרשימת האלף, ומה, 1,080 משהו כזה, קרוב ל-1,100, זה אומר שתהיה בפני שופטי העליון כל מקרה ומקרה, זה מה שאני מבין. אני, עוד פעם, אני די סקפטי, אני רוצה להאמין שאתה צודק, אני סקפטי כי אני ראיתי את הדיון שהוקרן, הדיון הזה היה מצולם. ואני אומר לכם שגם השאלות של השופטים, וצריך לשמור על כבוד השופטים, גם השאלות האלה, כאשר דיברו על המילה תקלה, ואנחנו רוצים לבחון את זה מבט צופה פני עתיד, דעתי לא נחה, אני השתוללתי מול המראות האלה. אני לא רוצה לבחון שום דבר מבט צופה פני עתיד. אני רוצה לבחון הכל מבט צופה פני עבר. זה מה שאני רוצה לראות. מה אדון אלשך בישל? איך אדון אלשך בישל? מה היה בלב 433? איפה היו ראשי אגף החקירות והמודיעין? איפה היו פרקליטים? איפה היו פרקליטים מלווים? איפה היו יועצים משפטיים? מנדלבליט וקודמם. אני רוצה לדעת
תיק תיק מה היה הרבה לאחור, ואני לא יכול לסבול את המילה תקלה. מה זאת אומרת תקלה? אתה בא לבלבל את המוח לשופט ומספר לו סיפורים ומוציא צו? בשקר אתה קורא לזה תקלה? ואחרי ככלות הכל שיש תקלה, מה אתה עושה עם התקלה הזו? אתה משתמש בה. אז איזה מין תקלה זו? עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. ועדת הר מירון, לא הייתה תקלה גדולה של המפכ"ל ושל אחרים? אז מה? לא היו אמצעים אישיים ולא חקרו? מה זאת אומרת תקלה? תגיד לי, נהג עובר באור אדום, מקבל דוח, מה הוא אומר לשוטר? סליחה, הייתה תקלה. לא סתם דיברתי עם אשתי היפה בצד ימין, עברתי באור אדום. האמירות האלה מצמררות, מכיוון שהפרשה הזו היא פרשה שחייבת להיגמר במאסרים בפועל, תקופה ארוכה אחרי חקירה. ואני אומר לך את זה אחרי ניסיון עם הממד החמישי, כחוט השני, עם עין הנץ, כחוט השני, עם כל נושא המאגרים והרוגלות והשתלות והטכניקות והסיפורי בדים. תראה, אלי ציפורי, אנחנו עכשיו מתעסקים בביאור חמץ. שהתוכנית הזאת משודרת, אנשים כבר מסיימים את ביאור החמץ. אני! פישלר עוד לא התחלתי בביאור החמץ. אצלי על שייך הוא כל עוד הפרשה הזו של הממד החמישי עם פגסוס לא תתברר עד תום ולא ייגמר בכתבי אישום, לא יהיה ביאור חמץ במדינת ישראל. אצלי לפחות. אבל הוא מפחד זה, הוא מפחד לחיות במדינת ישראל. בדיוק. קודם כל אתה היית עורך. קודם כל שילך ללמוד עברית באולפן. הוא לא מפחד, הוא פוחד. אז זה דבר אלמנטרי. אחר כך הוא אומר באותו רעיון של יהודה שרוני שאתה רומז לי, כן. הוא אומר באותו רעיון שהוא כבר לא קרא כל מילה. ואני מזכיר לך שאצל אילנה הוא אמר אחרת. אבל אחר כך תחבר את הכל, ותחבר ליואף תלם את כל האמירות האלה, שכאילו זה ספין ולא זה, וזה סייפן, ולמדנו תוך כדי תנועה, וזה אנומליה טכנולוגית אוטומטית. תשמעו, אני אומר לכם שהפרשה הזו יחד עם פרשת ילדי תימן, אלו הן שתי הפרשות שאנשים חייבים לגמור עם כתבי אישום. וזה לא חשוב לי עכשיו פוליטיקה ימין ושמאל, הדעות לא חשובות פה, כי כל מאזין שלך או מאזינה עכשיו בבוקר, מחר בשיטות האלה אני מוצא עליהם הכל. מה זה מוצא עליהם הכל? אני יושב עליך אלי ציפורי ברוגלה במשך 5 שנים. אתה חושב שאני לא דולה אינפורמציה שיכולה להביך אותך? ברור לך שכן. מה אתה, אנחנו חיים בתוך צנעת פרט שאנחנו מדברים וחושפים עם תמונות וקשרים ואנשי קשר, ואנחנו שואבים עלינו הכל, ואחר כך בבית משפט עליון קוראים לזה תקלה? אני חי, אם ששמעתי את המילה תקלה, אני עד היום לא נרדע מזה. לא תקלות. למה לא עבירות פליליות לכאורה? זה לא ביטוי יותר נכון, אדוני לי ציפורי, כי היית עורך? זה עבירות פליליות לכאורה? לא לכאורה, זה עבירות פליליות, הם ידעו גם בזה. והייתי מוסיף את המילה חמורות? כן. כן, ואתה יודע מה, אני אוסיף גם את הרשות השופטת, כי שופטים חתמו כמו חותמת גומי על צווים לא חוקיים. אני אומר לך שאני רוכש כבוד לשופטים, והם צריכים לבוא ולהעיד מה אנשי המשטרה סיפרו להם, לא כשהם האכילו אותם מטריות קרות בתוך הלשכות, ומסכנים, הם לא ידעו על מה הם חותמים, לא הסבירו להם. ראית מה השבוע חשפתי? איך החילו לוקש, כמו שאתה אומר, את השופט אברהם טל, בצו של שלומי פוגל. Okay. איש העסקים שלומי פוגל. כי הוא קיבל שוחד, וארגון פשע, והכל, ולא היה ולא נברא, לא נחקר תחת הזרה, לא חשוד, כלום. והעיקר להזין לנתניהו, והשופט אכל את זה, אכל את הלוקש הזה. אני אגיד לך יותר מזה. הרי זה חלק משיטות חקירה נלוזות שגם גנור חושף אותם. הלו שהוא אומר צעקו עליי ואימו עליי והפחידו אותי ואת המשפחה, זה בדיוק אותן שיטות שמכשירות במרכאות שימוש באמצעים פסולים. זה מתחיל מאי מזכרים למטה בחניונים, זה מתחיל בהפסקות חשמל, זה בשטיקים טריקים, וזה מדרן חלקלק שאדון שואל מקבל צעצוע ואומר וואלה הנה אני מפצח האגוזים של כל המושחתים במדינת ישראל, ולא מעניין אותי שאין חוק,
ואני אומר לכם שאני מומחה להשתלות בינלאומיות, ואני שם לכל אחד את השבב בתוך הטלפון, ואני מוציא עליכם הכל, ואתה אומר שאתה פוחד לחיות במדינת ישראל. בוא אני אגיד לך משהו, אלי ציפורי, אני פוחד, ואני לא פחדן, אני הייתי בגולני, אני פוחד לחיות במדינה שזה היה המפכ"ל שלה, ואני פוחד לחיות במדינה שביבי נתניהו רצה לשים אותו ראש השבק. כאן אני פוחד, ואני פוחד הכי הרבה שבבית משפט עליון או בוועדה בעניין הרוגלות האמת הזו לא תחשף. אז יש לנו מה לפחד לדורייתא. כן, עורך דין פיני פישלר, תודה רבה, גמר חתימה טובה. גם לכם. רוני אלשיך, צבקש סליחה. קודם כל, שבקש סליחה. אני לא מקבל ממנו שום סליחה. כן. לא מכילה ולא סליחה, אני רוצה בצוהר. גם אני. זה הכל. גמר חתימה טובה. תודה.